יוצא מהחיים שלך באמצע הריקוד. את אומרת שזה משהו אצלי. אני אומר לך, היי, בכל מקרה, תודה על העדות, אבל זה כלום מול מה שאת אומרת לי. אתה לא גבר. על גבר אמיתי אפשר לבנות. מה עשיתי שאת קוראת לי בין אלף, בין אלף זונות? יצאתי לחיים שלי בשעות העבודה של כנופיית זונות פרועה ועצבנית. והאמת שיש לי אמא ששומרת על כבודה יותר ממך, אז מה גרם לך להגיד אתה לא גבר? על גבר אמיתי אפשר לבנות. לרחם עם ההיא אחד מאלף יקבל אותי אליו. אני יוצא מכאן פרוע והרבה פחות פראי, והמילים שלך סורטות לי את הגב.